אנחנו בחריגה של זמן, אבל אני בטוח שהדברים כל כך מעניינים ומחדשים, שתסלחו לי על החמש דקות של חוסר שליטה. הייתי רוצה לנצל את העובדה ששלמה פה, ויש לו שתי דקות מה לומר, אני אעזור לו. אני רוצה באמת הערות קצרות ביותר. לא רק חיל הים עבר מטמורפוזה בדיוק באותה שנה, באותו פרק זמן. צה"ל כולו וגם המדינה, אבל אני מדבר על צה"ל. צה"ל גילה את חיל האוויר ולמעשה אותה מלחמה, איך היא נקרא, מלחמת ששת הימים, המלחמה הזו נגמרה אחרי 3 שעות. כל מה שקרה אחר כך יכול היה להיות אחרת. אני אומר, לא חייב היה להיות, מפני שחיל האוויר גמר את ההשתלט, חיסל את חילות האוויר של כל מדינות ערב מסביב, אינני יודע אם זה היה 3 או 5 שעות, ואחרי זה נגמר. ועד אותו זמן חיל הים עסק בדבר אחד, לא היה כלי שיט של חיל הים שלא היה מותקן ולא היו לו התקנות ולא התאמן בהובלת לוחמי שייטת 13. וזה היה כמובן סין כוונון, ברגע שמתחילה המלחמה זה מה שקורה. ומה שקרה זה שחיל האוויר פועל בבוקר וחיל הים פועל בלילה, וקודם כל אין הפתעות. זאת אומרת, כל נושא ההפתעה לא קיים יותר. עכשיו, אתם תסלחו לי שאני מאבד את המחשבה קצת לפני שאני עומד במקום האחרון. מה שאני לא יודע אם כתבתי את זה בספר או לא, אבל מה שבאמת לא ידוע כל כך, שמשה דיין היה נדמה לי היחידי שהייתה לו הערכה, ראייה אחרת. אם זה היה ביום האחרון או יומיים לפני זה, כאשר הוצגו לו תוכניות של צה"ל כולן, הוא ביטל את כל ההתקפות, כל הפעולות של שייטת 13, אלכסנדריה, פורט סעיד, סוריה, ביטל. אני התחננתי. גם אני הייתי שבוי בתפיסה הזו, שדבר הראשון, קודם כל החבר'ה האלה, והחבר'ה האלה נהדרים. הם נכנסים ועושים, כמו שיוחאי אומר, פוגרום רבתי באלכסנדריה. זה היה ומשה דיין לא נבהל. אבל כשאני קצת בכיתי והסברתי לו, תראה, זה מה שיש לנו, ולזה אנחנו מתכוננים, וזה וכולו. אז הוא אמר, אתם יודעים מה, אני חדש פה, תלך לאשכול אם הוא יסכים. לא אכפת לי. בדיוק. ואני הולך אל אשכול, על זה שאתה סידרת אותי, אני צריך עוד יד אחת. ואני הולך בלילה לאשכול, זה אותו לילה שאחר כך הוא נסע לירושלים ואיבד את הניירות וגמגם. ומסביר לו, ומוחה, למרות שכבר ידענו, בנינו סטילים, אבל הם עוד היו בשרבור.
שניים כבר התרוצצו שמה. ואז פתאום אשכול אומר לי, זה הדבר ההוא? הדבר ההוא, הסתבר שיוחאי, עם הכושר הדיבור וכושר השכנוע שלו, יוחאי היה מספר לאשכול את כל הפוגרום רבתי באלכסנדריה, מיטוט משטרים, אלו היו הביטוי. אשכול אומר, זה הדבר ההוא? נו טוב, שזה מלחומה. עכשיו, טוב, אני... אשכול אישר את הבקשה שלך. לא, כמובן שאשכול, כמובן שאשכול אישר. היה עוד דבר אחד שגם כן נורא מעניין, שדווקא את הנחיתה משה דיין לא ביטל. הוא בכל זאת חשב שאולי יהיה קשה להבקיע בגזרת אל הריש. והיה לנו כוח נחיתה גדול מאוד, שחיל הים לא הזמין אף פעם, שחיל הים, לא חיל הים ולא צהל, לא שילם. והדבר היה פשוט לגמרי. ישראל ליברטובסקי, מנכ״ל מספנות ישראל, אחרי שגמר לבנות את הסדרה של האוניות של השילומים, לא היה לו עבודה. והייתה לו חברה, בת של אשכול. וזה מה שהוא ידע לבנות. רבותיי, והוא בנה שלוש נחתות שידענו לפרק לשתיים ולהביא לאילת, הקטנות 36 מטר ושלוש נחתות 60 מטר שהפליגו, אחר כך הפליגו מסביב לאפריקה והגיעו לאילת. את הנחיתה, באותו לילה שהוא ביטל את כל, שמשה דיין ביטל את כל הפעולות של שייטת 13, הוא את הנחיתה עוד לא ביטל. מה שקרה, וזה גם כן נורא מעניין, אנחנו שמענו, הייתה הקלטה של השיחות שנאסר מדבר עם חוסיין. והוא אומר לו, תשמע, אנחנו כבר נכנסים לירושלים, אתה מאחר את הרכבת. ושכנע את חוסיין להתחיל במלחמה, לפתוח אש. ואז לקחו את מוטה גור עם החטיבה שלו לירושלים. עכשיו, למוטה גור, חוץ מהחטיבת הצנחנים, הצמידו כוח משוריין שקראו לו כוח, שכחתי את השם. ששת הנחתות התאמנו באשדוד במשך זמן רב, שבועיים אולי, וכוח לא קטן של זחלמים, נדמה לי שטנקים לא היו, אבל זחלמים וכלי רכב שהיו אמורים לנחות בעורף של החזית בגזרת אל הריש כדי לסייע לנחיתה. גם זה לא היה צריך, מפני שהחטיבה שבע שהייתה לקרצה יותר מהר מכולם, ובינתיים חוסיין התחיל לעשות בעיות בירושלים כדי לא לאחר, אז העבירו את הכוח, את הצנחנים ואת הכל ירושלים. אני רוצה רק שתבינו שהמון דברים קורים לא בדיוק כפי שמתכננים, ולא בדיוק, הרבה דברים קורים במקרה. תוך כדי המלחמה. תודה, תודה לשלמה. אני חוסך את הסיכום שלי בגלל קוצר הזמן, ואני רוצה להזמין דן הדנים, מאחר בנושא שלנו היום זה שבויים, שעסק במסע ומתן לשחרר את השבויים. בבקשה.